הווידאו הזה הוא בחסות תוכנת Re-iBoot, האפליקציה שמאפשרת לכם לתקן כל בעיית תוכנה ב-iOS. כעת היא תומכת בשינמוך למי שמשתמש בבטא של iOS 17. האפליקציה זמינה גם למק וגם לווינדוס. כנסו לאתר, הורידו והתקינו את האפליקציה. אם ברצונכם לשחזר מכשיר ולחזור ל-iOS 16.5, לחצו על iOS downgrade/upgrade, לוודא שאתם על downgrading system, והקישו על initiating downgrade. בריחו את הגרסה של iOS שאתם תרצו להתקין ולחצו על דאונלוד. פשוט תמתינו עד סיום התהליך. האייפון ייכנס לבד למצב שחזור, והאפליקציה תחזיר אותו ל-16.5. בעזרת האפליקציה אפשר תקן עד 150 בעיות תוכנה שונות. בחלון הראשי לחצו על סטארט ובחרו את שיטת תיקון שברצונכם לבצע. באתר של החברה ניתן לקרוא עוד מידע על מה אפשר לתקן, בעיות כמו לופ הפעלה מחדש, מסך שחור, לוגו של אפל תקוע ועוד. אז מישהו מעוניין, כל הפרטים בתיאור הווידאו. אז קודם כל, כמו כל שנה, אני מזהיר וממליץ לגבות את הטלפון שלכם לפני השדרוג לגרסה החדשה. הגרסה עדיין בבטא, ותמיד יש בעיות זלילת סוללה, יציבות, התחממות וכמובן חוסר תמיכה ובאגים באפליקציות צד שלישי. אפילו אני משתמש ב-iOS 17 במכשירים האחרים שלי, ולא במכשיר הראשי. כרגע לפחות. אז לשים לב ולקחת את זה בחשבון. עכשיו זה נורא קל להתקין את הבטא של המפתחים באייפון שלכם. ולא צריך פרופיל מפתח או לחכות לבטא ציבורית. כנסו לאתר developer.apple.com, לחצו על תפריט ההמבורגר ולקישו על אקאונט. בחלון הבא יתחברו לחשבון האפל איי-די שלכם. יופיע לכם טופס אישור תקנון, לאשר אותו ולהקיש על סבמיט. כעת למעשה אפשרתם לחשבון שלכם לקבל גרסאות בטא למפתחים. אפל מאפשרת את זה בחינם עכשיו. לאחר מכן ייכנסו להגדרות, כללי, עדכוני תוכנה, ותוכלו לשים לב לאפשרות של עדכוני בטא. נקיש על זה ונבחר את iOS 17 בטא. פשוט לחזור לחלון הקודם ותוכלו להוריד את זה. למי מכם שלא מופיע תפריט גרסאות בטא, פשוט לחכות מספר דקות, כי גם אצלי זה לקח כמה דקות עד שהופיע, ואם עדיין לא מופיע, לחבות ולהדליק את האפשרות של עדכונים אוטומטי. מי מכם כבר משתמש בבטא? מה דעתכם? אני אשמח לקרוא בתגובות. אז עד הווידאו הבא.